יאללה ירושלמים, בואו נעשה משהו. זו הייתה הקריאה בדף הפייסבוק של המעברה לפעולה ישירה בירושלים במחאה להיעדר פתרונות דיור למי שאינם עמידים. אנחנו רוצים דיור ציבורי, לא ייתכן שיבנו רק למיליונרים. אנחנו לא ניתן להם כל עוד קבוצת המעברה חיה ונושמת. לא יהיה בניינים נטושים ואנשים ללא קורת גג, נקודה. זה גם העיר שלי. ירושלים לא רק עיר של עשירים, היא גם עיר של עניים. העיקר אתה נתת את הקרקע הזאת ששייכת למדינת ישראל ונתת אותה לבנות פה בית מלון לעשירים. אנחנו מדברים על דיור ציבורי כזכות שמגיעה לכל תושבי ישראל, לכל תושבי העיר, גם לתושבים במזרח ירושלים. קודם כל צריך להפסיק לחלוטין להרוס בתים ולאפשר לאנשים לגור. אבל גם בירושלים יש זכאים של דיור ציבורי וגם הם צריכים לקבל דיור ציבורי. פעילי ופעילות המעברה דורשים מהרשויות בנייה למגורים בשכר דירה נמוך על הקרקע עירונית או ממשלתית, הקמה מחדש של חברה משכנת עירונית, פיקוח שהכספים המיועדים לדיור ציבורי יגיעו ליעדם, תוכנית מתאר למזרח העיר המכירה בבנייה הקיימת ובצרכי ההתפתחות העתידיים של התושבים הפלסטינים, כמו גם הפסקת המדיניות של הריסות וכנסות.